השר אלי כהן, שר האנרגיה, ערב טוב לך, שר כהן. ערב טוב, יעקב. הנה, נבחר יושב ראש למפלגת העבודה, תוך דקה, איך הוא קורא לזה, לא להתייצב למילואים, עד שהממשלה לא מתחלפת. עשינו סקר, כ-60% מהציבור דורש חקירה, חושב שהוא צריך להיחקר. זה יושב ראש מפלגת העבודה, ממשיכו של בן גוריון? אני חושב שבן גוריון היה מתהפך בקברו. אם היה מישהו שיודע שהוא יור מפלגת העבודה, שקורא לסרבנות, למילואים סרבנות לצהל, תוסיף על זה שאנחנו נמצאים בזמן מלחמה, ואתה יודע... אבל הוא היה כמעט רמטכ"ל. הוא אלוף בצהל. היה סגן הרמטכ"ל. אנחנו צריכים לעשות בדיקה לגבי כלל המינויים, גם במוסד, גם בשבק, גם בצהל, במיוחד אחרי שאתה שומע את אותם אמירות שהן אמירות הזויות. ואתה יודע, ראיתי השבוע את אותו כינוס להחלפת הממשלה. ועם מי הם מתכננים להקים ממשלה שתחליף אותה? אגב, הם לא יצליחו. עם יאיר גולן, שקורא לסרבנות, עם עופר כסיף. מי זה הכינוס? כוונת שר ליברמן ולפיד? שר ליברמן ולפיד, ועכשיו בני גנץ ואולי אייזנקוט גם יהיו חלק מאותה חבורה. רק שהסיפור יוצאים לב. מה האלטרנטיבה שהם מציעים? להיות בממשלה עם מישהו שקורא לסרבנות? הם אגב, לא, אנחנו לא שוכחים, שהם התנגדו להדחה של עופר כסיף. שהוא עוכר ישראל, שראינו את ההתבטאויות שלו נגד מדינת ישראל, נגד חיילי צה"ל. לכן שהתבייש לו וחייבת להיפתח חקירה אחרי האמירה שלו. מנוי וגמור עם גנץ ואייזנקוט, בעיקר אחרי הדברים של אייזנקוט השבוע, לצאת מהממשלה. אנחנו רואים פנינה תמנו שטה מגישה היום הצעת חוק לפיזור הכנסת. אלה השותפים שלכם למלחמה, הם אומרים, פרק את החבילה, אם לא, תעשו מה שאנחנו אומרים. אז נראה שלשם הפנים, שהם קיבלו החלטה, ואני רוצה לומר, למדינת ישראל היום יש שלוש מטרות עיקריות. אחד, הכרעת החמאס, החזרת הביטחון לצפון, והשבת החטופים לבתיהם. האם מהלך של בחירות יקדם את השגת שלושת המטרות האלה? התשובה היא לא. ולכן, אייזנקוט וגנץ לא יודעים את זה? ברדוגו, ולכן, לא מדובר כאן בצעד שהוא נעשה לטובת מדינת ישראל, אלא מדובר כאן בצעד שהוא ספין פוליטי. אני הייתי מצפה משניים שהיו רמטכ"לים, שיגידו, הדבר החשוב ביותר עכשיו זה הכרעת החמאס. בזה אנחנו צריכים להתמקד. אבל לנה, אתה רואה אותם נלחצים. נלחצים קצת מהסקרים, יורדים בסקרים, לחץ בינלאומי, רואים את לפיד. אני הייתי מצפה מהם. ממלכתיות, לראות את טובת מדינת ישראל כדבר העיקרי, כדבר המרכזי, ומי שדואג לעתיד מדינת ישראל, לביטחון שלה, לכלכלה שלה, לאפשרות להשיג הסכמי שלום מדינים בעתיד, זה עובר קודם כל דרך הכרעה צבאית בדרום, דרך פעולה נחושה והגברת האסרטיביות בצפון למול חיזבאללה והשבת החטופים. לכן מדובר בצעד פוליטי, בצעד ציני, והנה אני מחכה כאן. הם ישלמו על זה מחיר. הציבור לא טיפש. הציבור יודע שהם נלחצים. הרי גנץ ואייזנקוט היו חלק מקבינט המלחמה שאגב... אז אולי בגלל זה הם פורשים, בגלל שיש להם ירידה בסקרים. ראינו אתמול בסקרים שתמכו בהם כל הזמן. דרך אגב, אני אומר לכם, יהיה לנו סקר מאוד מעניין היום בערוץ 14 של דיירקט פולס, עם מספרים מאוד מאוד מעניינים. אבל יכול להיות שאתה אומר הם נלחצים, אבל הם גם לוחצים אתכם. כרגע הממשלה היא הופכת להיות לחיצה, הנה גפני אומר אם לא יטופל ככה, יש לנו את גלנט, יש לנו את יולי אדלשטיין, שמציבים סימן שלה בקשר לחוק הגיוס. יש גם חריקות שיכול להיות שכדור השלג הזה יתפתח לכדי כן הקדמת בחירות. אני הייתי בעד אחדות אך ורק מתוך מטרה לתת את הגיבוי לעם, לתת את הגיבוי בעיקר לחיילי צה"ל. אבל אני אומר לך, אנחנו נמשיך איתם, או בלעדיהם. אנחנו נמשיך לעשות... אבל לא יהיה לך גיבוי בינלאומי, הם אומרים. אנחנו נמשיך לעשות את הדברים הנכונים לטובת מדינת ישראל. אנחנו נמשיך במערכה בעזה. אגב, אמרתי לך את זה, אני חושב, גם השבוע במסגרת מקום אחרת. רפיח, בעיניי, היה צריך לעשות... בוא נדבר על רפיח. כן. למה חיכינו כל כך הרבה חודשים לעשות את הפעולה ברפיח? הנה, אמרה לנו קמילה אריס, לא תעשו האמריקאים, בלינקן אמר לנו לא, גדי אייזנקוט אמר לנו לא, גנץ אמר לנו לא. הנה, פינינו את המיליון עזתים במהלך מהיר. הנה, הרמטכ"ל שכל כך חשש מהפעולה הזו. תגיד, מה ניסו להסתיר שם ברפיח חודשים שלמים בלי ביצוע? אגב, אני אומר לך את הדברים שגם אמרתי בקבינט. היה מיותר
לחכות 3-4 חודשים. מיידית, לאחר הסיום של התמרון בח'אן יונס, היה צריך לעשות את רפיח. יתרה מכך, היה אפשר לעשות בכוחות הצבאיים שלנו את רפיח ואת ח'אן יונס במקביל. עם החמאס, אתה חייב לנהל מסע ומתן תחת אש, ולכן הורדת הרגל מהגז הייתה טעות. ואני אומר לך שאני לא הצדיק היחיד בסדום. היו גם חברים נוספים בקבינט שחשבו כמוני. ואתה יודע מה? אני חושב שמזמן אני צריך לפרק את קבינט המלחמה. והיא צריכת לקבינט המורחב, שהוא קבינט הרבה יותר אסרטיבי, הרבה יותר נחוש, הרבה יותר תמר בנושא של פעולה ברפיח, להגביר את הלחץ על החמאס. אז עשיתם טעות, השר כהן, בזה שלא הכנסתם את צער וליברמן, ועכשיו אתם מוצאים אותם מולכם, מייצרים את החזית להפלת הממשלה? הייתה שעת רצון שהם רצו להיכנס, אפילו במחיר לא גבוה, רק חברות בקבינט המלחמה. מי שאגב שם וטו, על הכניסה של שר לקבינט המלחמה, היה בני גנץ. כלומר, מה... אז ממה נפשך? אז ראש הממשלה צריך לדפוק על השולחן ברגל, מי אתה? כלומר, שים לב, מה אנחנו רואים כאן? שהחלטות של בני גנץ, גם בנושא של החוק להקדמת הבחירות, זה חוק שנובע אך ורק משיקולים פוליטיים. ומי שבזמן מלחמה מונע משיקולים פוליטיים, הוא ישלם מחיר ציבורי. ולכן אמרתי, ואני אומר את זה שוב, איתם או בלעדים, אנחנו נמשיך, נגביר את האסרטיביות, ניתן גיבוי לראש הממשלה, ניתן גיבוי לצה"ל. אתה יודע, אני הייתי שר החוץ. אני שמע באמת את כל אותן מדינות שאומרות לנו, תקימו מדינה פלסטינית, אף אחד שלא יהיה חכם או גיבור על חשבון ביטחונה של מדינת ישראל. זה אגב, היו אותם אלו שאמרו לנו, תקימו, תיתנו את עזה. שעזה הייתה למעשה כמו מדינה פלסטינית קטנה. לא כמו, הייתה ש... מדינה. הבטיחו לנו שזה יהיה סינגפור. במקום סינגפור קיבלנו חמאסטן. והם עכשיו אלו שאומרים לנו, את אותו ניסוי שנכשל בעזה, תעשו אותו יותר גדול, אבל ביהודה ושומרון. לא נסכים להקמת מדינה פלסטינית. אתה יודע, אותו עולם שבא ואומר לנו, תקימו מדינה פלסטינית, לא הסכימו אפילו להכניס אליהם אפילו פליטים, אתה יודע, מעזה עד אשר עזה תשתקם. אז עם כל הצביעות, שאף אחד באמת לא יהיה גיבור על חשבון ביטחונה של מדינת ישראל. לפני שני רגעים היית שר החוץ של מדינת ישראל, ישבת פה באולפן איתנו, דיברת גבוהות על הנורמליזציה עם סעודיה, והנה הנורמליזציה עם סעודיה דורשת את מה שאתה כרגע אומר, אלא מה שמטיף לנו. קודם כל מדינה פלסטינית, אומרים הסעודים, מה שאז הם לא אמרו בצורה הראשית. אבל יש בכלל סיכוי לנורמליזציה עם סעודיה, שאתה כל כך אז חיבקת? קודם כל, אם המחיר של נורמליזציה עם סעודיה הוא הקמת מדינה פלסטינית, אני מוותר על הנורמליזציה עם סעודיה. בעיניי, ביטחון מדינת ישראל הוא... אז איזה פתרון ביטחון, אתה רואה? איזה פתרון אתה רואה בעזה? אני רק אשיב לך. ביטחון מדינת ישראל הוא מעל הכל. ואני אומר לך את הדבר הבא. הדבר העיקרי שמעניין את הסעודים בנורמליזציה עם ישראל, הוא לא הסוגיה הפלסטינית, אלא לקבל ברית הגנה מארצות הברית כנגד האיום האיראני. כן, אבל הם מציבים את זה, הם כרגע מציבים תנאי. יכול להיות שיש גורמים בארצות הברית, שגם אולי אומרים לסעודים, תבוא ותדרשו את אותו תנאי. אני רוצה להזכיר לך שאנחנו חתמנו 3 הסכמי שלום עם בחריין, מרוקו ואיחוד האמירויות, בלי להקים מדינה פלסטינית. והנה אני אומר לך, אנחנו נוכל בעתיד להביא שלום עם סעודיה בלי להקים מדינה פלסטינית. אז מה הפתרון שלך, מה הפתרון שלכם למה שיקרה שם? איך אמר בלינקן אתמול? צריכה להיות בלי תוכנית של היום שאחרי, לא יהיה היום שאחרי. אז אני שואל, מה התוכנית שלכם של היום שאחרי? אז אני אומר לך. כי בלינקן, אני לא הבנתי מה אומר. אז אני אומר לך, אתה יודע, מדברים על היום שאחרי. קודם כל צריך להתעסק... היום שאחרי חמאס. ביום שאחרי חמאס. אז קודם כל צריך להתעסק בהכרעת החמאס. אבל לשאלת היום שאחרי, דבר אחד, מדינת ישראל תהיה לה שליטה ביטחונית בכל מקום בין הירדן לים, לרבות ברצועת עזה. לגבי הנושא של הניהול האזרחי, לנו אין עניין לעשות את הניהול האזרחי השוטף היומיומי של חינוך, ביוב או דברים כאלה בעזה. ולכן מי כן צריך לעשות אותו? בשלב הביניים צריכים לקדם אותו ארגונים בינלאומיים, שאנחנו כמובן נסכים עליהם. ברור שלא ארגון מוטה שהיה זרוע של החמאס כמו אונרה, ולכן גורמים של קונסורציום של ארצות הברית, מדינות אירופה, יש כאלה. מדינות המוסלמיות הבתולות. יש גורמים כאלה. ישנם ארגונים שהם לא מוטים, שיכולים... יש כאלה. יש כאלה. אפשר גם ליצור כאלה. ולכן רצית שאלה מה היום של אחרי? אז הנה היום של אחרי. שליטה ביטחונית ישראלית וחופש פעולה בכל מקום ובכל נקודה בעזה, הבטחה שכל מה שנכנס לעזה בשליטה ישראלית, גם שליטה מלאה
על ציר פילדלפי, ניהול אזרחי על ידי גורמים בינלאומיים שיפעלו למניעת הסתה של אותם גורמים בעזה, וכמובן היעדר תשלום של מזכרות למחבלים ופירוז רצועת עזה. זה הדבר ליום שאחרי, ובו צריך להתמקד. השר כהן, אתה בעל אוריינטציה כלכלית, יוקר המחיה בישראל, איך אומרים, שוחט אותנו, והנה אני שומע שמחירי המים הולכים לעלות ב-8%, תודה, הולכים לפרק לנו את הצורה בעוד מקום. יעקב, אני לא אתן את ידי להעלאת מחיר המים. רגע, read my lips. read my lips, ואני מסתכל כאן למצלמה. אנחנו מבחינתנו, יש לנו את הרגישות החברתית. ליכוד זה גם מפלגה של העם. מים זה מוצר בסיסי. וכן, אתה... לא תהיה עליית מחירים לא במים? לא תהיה עליית מחירים של 7.7%. 8% האלה. זה 8%. באו אליי ואמרו, רוצים לתת את מחיר המים ב-8%. אמרתי, לא יהיה. חזרו להם הצעת פשרה של 4.7%. אמרתי, לא יהיה. חזרו להם הצעת פשרה של 2.8%. לא יהיה. להעלות את מחיר המים, בשעה שהציבור גם נענק מבחינה כלכלית, זה טעות. וצריך לזכור דבר נוסף. מחיר המים, המים בעצמו זה מוצר בסיסי. הוא מחולל אינפלציה. אם אתה מעלה את המחיר בו, אתה מעלה גם מוצרים נוספים. ברור. והנה, אני רוצה גם לומר לך, אני ב-25 לשביעי שובר את המונופול הוותיק ביותר במדינת ישראל. יש לנו סיכום. אני באותו יום עושה בדיקה, אבל... לראות אם החשמל יורד. בוא רק נסביר למאזינים שרואים אותנו. הציבור, אבל בקצרה, כי יש לי עוד שאלה אליך. תרשמו לפניכם, תאריך 25 לשביעי, המונופול של חברת חשמל נשבר. אתם בשיחת טלפון אחת. תוכלו להתקשר לעוד 7-8 חברות נוספות ולבחור ממי אתם רוצים לקנות את החשמל שלכם. במהלך הזה תוכלו לחסוך בין מאות ואלפי שקלים מדי שנה. ההנחה המינימלית עומדת על 6-8%. אני גאה שבנושא הזה אנחנו שוברים את המונופולים, מקדמים כלכלה חופשית עם רגישות חברתית. השר כהן, אם אתה כבר מקדם כלכלה חופשית, אני יכול לקנות רישיון לחיפושי גז? לא, אני שואל אותך שאלה אמיתית, לא שאני רוצה. תתמודד במכרז ותוכל, אתה יודע, הייתה... אתה רוצה שיגידו הון שלטון. אני שואל, אתם באמת הולכים להוציא? קראתי שאתם הולכים להוציא. התשובה היא, כן, סימן קריאה. תראה, הייתה... רגע, איפה אתם הולכים להוציא? במים הכלכליים של מדינת ישראל, תראה, הייתה החלטה... קרין אלהרר אמרה שלא. אז הייתה החלטה הזויה של קרין אלהרר, למנוע את המשך חיפושי הגז. תוספת של מאגרי גז, זה טוב למדינת ישראל, זה מגדיל את עתודות הגז. אתמול אני דיווחתי בכנסת שההכנסות שלנו מתמלוגי גז היו יותר מ-25 מיליארד שקל במצטבר, יותר מ-2 מיליארד שקלים, ואני רוצה לומר לך, מאגרי הגז של מדינת ישראל הם גם חשובים בזירה הבינלאומית. אנחנו היום מייצאים גז למצרים, מייצאים גז לירדן, זה טוב ליציבות האזורית, ואני רוצה... מתי יוצאים הראשונות האלה? הראשונות האלה יוצאים תוך חצי שנה, והמטרה שלי, שאנחנו נוכל לייצא גם ייצור? גז, בערך 5-6 רישיונות, אנחנו נוכל גם לייצא גז ישירות לאירופה, והדבר הזה... גופים בינלאומיים במלחמה שיבואו לפה לארצות ראשונות הם גז? הם באים משיקולים כלכליים. כן, אני אומר, בדיוק בגלל זה, צריכים הגנה יש וזה. יש חברות אמריקאיות, יווניות, איטלקיות, ואחרות שפועלות בישראל, ולכן יש כאן מהלך חשוב, שיוסיף הרבה כסף לקופת המדינה, ויחזק את המעמד המדיני שלנו, באזור וגם באירופה. השר אלי כהן, המון תודה שהיית איתנו, אנחנו נרשום את כל הדברים. 25 לשביעי, אתה זוכר, אתה צריך לעשות טלפון, ולחסוך במחיר החשמל, תרוויח הרבה כסף. מכהן לכהן, בלי לוי.